קודם כל אנחנו שמים את העוגיות במכונה, יש פה מערבל קצף, זה יורד ויוצא את השבלונות של הקרמבו. זו מנהרת הקירור שעוזרת לקצף להיות קצת יותר נוקשה. יש כאלה שרגילים לאכול את הקרמבו מהשוקולד ואז להגיע לקצף הלבן, יש כאלה אוהבים להתחיל את זה מהביסקוויט ואז לעלות למעלה. כל אחד והשיטות שלו, אבל בעיקרון אין קרמבו בלי שוקולד. פה איזה משהו עדין יכול לתפוס קרמבו ולעטוף אותו. זה מכונה אנושית לחלוטין שעוטפת את הקרמבו וניתן לראות את זה פה.